נגב, החברה המובילה בישראל בפתרונות עיצוב וחומרי גמר, מייצרת, משווקת ומייבאת מגוון רחב של מוצרים ייחודיים בתחום עולם הריצוף, חדרי הרחצה ומוצרים משלימים לעיצוב הבית. נגב שמחה לבשר לכם על שירות חדש הניתן ללקוחותיה. אם גם לכם קשה לעתים לדמיין אילו עריכים יתאימו לסלון שלכם, או איזו רצפה תהיה נכונה למרפסת, וכיצד תראה התוצאה הסופית, לנו בנגב יש את הפתרון בשבילכם. מהיום, בעזרת תוכנת מחשב מתקדמת ובשיתוף אנשי השירות שלנו, תוכלו לראות במו עיניכם כיצד תראה התוצאה הסופית של הבחירה שלכם. כל מה שנצטרך הוא את מידות הסלון, חדר האמבטיה או המטבח שלכם, ואנחנו, בעזרת התוכנה, נוכל להראות לכם בדיוק כיצד ייראה כל אחד מהחללים עם אותו אריח בודד שבחרתם. אפשר כמובן גם לשחק עם הדברים, להחליף בין העריכים והחיפויים השונים, לשנות צבעים ולנסות מראות שונים של טקסטורות וחומרים. כל זאת עד שתגיעו למראה הנכון ביותר עבורכם. אז על איזה סגנון אתם חולמים? המינימליסטי, הכפרי, או אולי על משהו משולב? אנחנו בנגב נשמח לעזור, לייעץ ולגלות יחד איתכם איך נראה החלום שלכם. נגב נותנת לך וללקוחותיך את המענה המושלם בכל תחומי הריצוף, החיפוי והעיצוב. בית נגב הינו חותם לעיצוב, איכות וסביבה ירוקה.